ערב טוב. בעקבות בקשות לעסוק קצת גם בענייני דיומא בישיבה ולפתח קצת את הגישה, ההשקפה התורנית על פי דרך התורה בכל מה שקשור לנושאים שעולים בעם ישראל, וגם בגלל ש כשכתבנו את החזון של הישיבה דיברנו על זה שאנחנו רוצים לדבר על החזון של הישיבה, לבאר את החזון של הישיבה. חשבתי שזו הזדמנות טובה להקדיש כמה שיחות בעניין הזה, גם לחבר את זה לפרשיות השבוע מטבע הדברים, גם לחבר את זה ולהראות איך החזון שכתבנו נותן מענה לחלק מהתופעות והאתגרים של הדור שלנו. אז נתחיל היום, בעזרת השם. נתחיל אולי משאלה. בפרשת השבוע, ודרך הדברים שנדבר אולי ייתן לנו איזושהי מענה. בפרשה מתארת לנו התורה שרבקה חווה את ההתרוצצות של הבנים בקרבה, והתרוצצו הבנים בקרבה. רש"י מביא דברי חז"ל שהייתה מבקשת, שהייתה עוברת על יד בתי כנסת, היה מרגישה שהוא רוצה לצאת, ו בתי עבודה זרה, היא מרגישה שהוא רוצה לצאת. ואז היא חווה איזו התרוצצות כזאת, ותלך לדרוש את השם. נשאלת השאלה, בפשט, עכשיו נדבר על הפשט, לא על המדרשים. מה הייתה הקושייה שלה? ומה היא ביקשה בדרישת השם? ומה היה המענה? שני גויים בתנך, שני לאומי אחי פרדו, לאומי לאומי אמץ. מה היה השאלה, מה הייתה התשובה, ואני אנסה דרך הדברים שלנו לדבר עכשיו, אולי בסוף גם נגיע לשם. אני מבקש להקריא לכם את המשפט הראשון שכתבנו בחזון, ונסות לבאר אותו ממש לעץ. תבינו כמה השתדלנו לדייק בכל מילה שכתבנו. ישיבת טפחות שואפת להנחיל לכלל הבאים בשעריה, את עובדת היותם חוליה בשרשרת הדורות של מסירת והנחלת דבר השם המתגלה בתוך המציאות. כותרת חזון הישיבה או ישיבת טפחות היא דורשת מאיתנו קודם כל להבין מה זה ישיבה. מה זה ישיבה? ראיתי פעם ביטוי, אני לא זוכר איפה, מאוד נהייתי אותו בזמנו, מישהו כתב שישיבה, רבים המדברים אודותיה, מעטים המבינים בה. אתה שואל מה זה ישיבה? כל אחד ברחוב יגיד לך. אחד יגיד לך כך ואחד יגיד, אבל כל אחד כאילו מרגיש שהוא יודע להסביר מה זה ישיבה. מעט מאוד אנשים באמת מבינים מה זה המושג ישיבה. כי באמת יש לישיבה הרבה פנים. יש גם הרבה סיבות למה לבוא לישיבה. בחוויה של כל תלמיד בישיבה יש לו מכלול רחב של דברים. ישיבה היא גם מוסד פנימייתי שבו אתה ישן ואוכל. היא גם מוסד שאתה פוגש חברים. היא גם מוסד ש אתה, היא כמו בית כנסת, אתה מתפלל בו, היא גם מקום שאתה לומד בו תורה, גם מקום שעושה פעילות חברתית, פוגש אנשי חינוך, מתכונן לצבא, אבל כל אלה, כל אחד מבין שזה מה עושים בישיבה, זה לא מה זה ישיבה. ישיבה זה לא סך כל הפרטים שאמרנו עכשיו. ישיבה זה מהות והגדרה עצמית.
כיוון שהשם ישיבה הולך איתנו כדברי הגמרא פסחים מתחילת הדרך של אבותינו, מאברהם יצחק ויעקב. ואז כידוע לא היה הכנה לצבא, גם לא היה תפילות, גם לא בדיוק מובן מה למדו שם, ועדיין קראו לזה ישיבה. אני חושב שההגדרה הכי כוללנית למושג ישיבה נמצאת בדברים שרש"י מביא בשם המדרש בספר במדבר, שיש ארץ שמגדלת גיבורים, יש ארץ שמגדלת חלשים, יש ארץ שמגדלת אוכלוסין, יש ארץ שממעטת אוכלוסין. שם הפרשה בפרק י' ג' ענייני מרגלים, ארץ אוכלת יושביה, המדרש אומר, יש ארץ שמגדלת גיבורים, ארץ שמגדלת חלשים. עכשיו הביטוי הזה הוא מאוד מאוד מתאים למושג ישיבה. ישיבה זה ארץ שמגדלת. בסוף המרחב שבו אנחנו שוהים בו, שנקרא ישיבה, יש בו הרבה דברים שנעשים, אבל עיקר הדבר זה שאיפת הגדלות. המקום הזה צריך שמהקירות שלו תוצא תביעה לצמוח ולגדול. לא להישאר בינוניים, לא להישאר חלשים, לא להישאר נפולים, אלא כל הזמן, כדברי המדרש, על כל עשב ועשב יש מלאך שמכה על קודקודו ואומר לו גדל. ישיבה היא מקום שתובע מהאדם לגדול. כל שאר הדברים הם משרתים את הדבר הזה. יש פה חדר אוכל כדי שאדם לא יהיה רעב, יש פה פנימיה כדי שאדם יוכל לישון, יש פה פעילות חברתית כדי שאדם יוכל להתחבר חברתית, יש פה לימוד תורה כדי שאדם ידע מה עליו לעשות בעולם וכיצד הוא גדל להיות תלמיד חכם. אבל בסוף סך כל הדברים זה הקריאה הזאת לגדול. זאת הגדרה של ישיבה בעיניי. אבל, ופה בא אבל גדול, חלילה כשאדם נמצא באיזה מרחב שבו נדרש ותובעים ממנו לגדול, הוא עלול ליפול בקלות למדרון חלקלק ולהרגיש שהוא גדול. לא שהוא צריך לגדול, אלא שהוא כבר גדל ויגדל הילד. ולכן מאוד חשוב להמשיך את המשפט שכתבנו, שהישיבה שואפת, רוצה לומר, לא בטוח שנצליח תמיד, אבל זאת שאיפתנו. להנחיל לכלל הבאים בשעריה, זאת אומרת, המטרה שלנו זה לא רק מישהו תלמיד פה. המטרה שלנו שמי שירגיש את זה, זה גם מי שמגיע עכשיו לשים פה משלוח. המקום צריך לבטא את זה שאנחנו בעובדה מהווים חוליה בשרשרת הדורות של מסירת והנחלת דבר השם המתגלה בתוך המציאות. יש היום בעולם כולו, בפרט בציבור שלנו, מנגינה חדשה של עשרות שנים, אבל הולכת ומתעצמת, שאנשים לא צריכים לגדול, הם כבר גדולים. וכל אחד הוא איזה מגדלור אור בפני עצמו, וכל אחד קובע תורה לעצמו, וככל שהוא יותר מרגיש גדול, הוא מרשה לעצמו לחדש פנים בתורה שלו כהלכה, לקבוע דברים שמעולם לא התכוונו אליהם רבותינו, ובעצם להיות מנותק מאותה שרשרת הדורות של דבר השם שמשה רבנו הוריד מהר סיני. צריך לדעת שכל מה שאנחנו לומדים פה זה אך ורק מתוך הבנה שזה אמת תורתנו הקדושה, והעובדה שהיא אמת תורתנו הקדושה נעוצה אך ורק בהבנתנו שניתנה לנו ממשה רבינו מפי השם.
כל דבר שהוא לא מהמקור הזה, אז הוא לא תורה, ואין לו שום קשר עם עולם הקודש. ולמרות שיש איזה מין אופנה כזאת, שכל בחור שלא קרא ולא שנה, מרגיש שהוא ברחי לחלוק על גדולי ישראל, על ראשונים ואחרונים, אני לא מדבר על אחרוני אחרונים, זה ברור שכל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה. העובדה הזאת היא הפך התורה. הגמרא בירושלים מסכת פסחים, בדף למתת כותבת שכל תורה שאין לה בית אב אינה תורה. כל תורה שאין לה בית אב, זאת אומרת כל תורה שהיא לא חלק מהשתלשלות התורה שבעל פה, מהחיבור לתורה שבכתב, היא איננה תורה. אין בה ריח של תורה ולא טעם של תורה, לא קדושה ולא יראה. ובלי זה אי אפשר לקבל תורה, אי אפשר לזכות לנבואה ולרוח הקודש, אי אפשר לקבל יראת שמיים. צערנו הרב, אנחנו רואים שיש שלוש כוחות, כדברי הרב קוק, מתאבקים במחננו. העולם החילוני, העולם החרדי ועולם הציונות הדתית. בעולם החילוני, האמירות הן מאוד ברורות. ככל שהדברים הם יותר עדכניים, יותר מחודשים, יותר סטארט-אפ, יותר אקזיט, זה יותר טוב. כל אחד ברור שרכב מודל 2020 טוב יותר מ-2010. זה גם די נכון בעולם החומר, באופן פשוט. אבל גם בעולם הרוח. חדשים לבקרים מומציאים שיטות חדשות, גישות חדשות בחינוך, גישות חדשות בהוראה. כולם יודעים שהתוצאות הן שהציבור, התלמידים, שהם שבועים בידיים של כל המדומיינים האלה, משנה לשנה נהיים יותר טיפשים. תוצאות הבחינות, כל שנה אנחנו יורדים בגרף העולמי, אבל זה עולם שאין לנו מה להתעסק איתו כרגע. עולם החרדי, זה עולם שנתון גם הוא במהפכה עצומה. מי שמכיר את העולם מבפנים מבין כמה הוא נתון מהפכה עצומה. זה עולם בדיוק הצד השני. זה עולם שככל שזה יותר ישן, ככל שזה יותר עתיק, ככל שזה יותר מחובר נקרא לזה לדורות קודמים, זה יותר קדוש ויותר טהור. רק שתבינו, מבחינה גילאית, אנשים נהיים שם ראשי ישיבה לא לפני גיל 50, 60, זה כאילו הצעירים שבהם. והיו עיניך רואות את מוריך, מי מנהל את עולם החרדי? הרב קניבסקי בן 90 פלוס, הרב אדלשטיין, הרב גרשון אדלשטיין בן 98, על פי המשק דבר, כל דבר. והציבור שלנו נמצא באמצע. וזה קצת לא מדויק להגיד שהוא נמצא באמצע. הוא הרבה יותר נמצא בקרבה לרוח הנושבת בעולם החילוני מאשר בעולם החרדי, בהרבה מובנים. עכשיו אנחנו נראה את הנקודה הזאת. בציבור שלנו, הבלבול הוא אבי אבות המציאות היום. רק היום מתפרסם שיש מרד, זה המילים, מרד של בנות כיתה ח' בסניף בני עקיבא תל אביב, שלא מרשים להם לרקוד בפני בנים באופן גלוי עם אור דולק,
כי בבני עקיבא, כידוע, למי שלא מכיר, מסתבך שמו, חזק יאמר לו, קדוש יאמר לו, יש שבת ארגון. בסוף שבת ארגון יש הצגות. שיא ההצגות זה ההופעות. שיא ההופעות זה ריקוד של בנות. מה יעשה הציבור שלנו? המציאו המצאה. בחושך, לבושות שחורים עם תאורת לד. המוח היהודי, ברוך השם. זה עבר כמה שנים, בלו את הגלולה. אבל הציבור, הבנות, לא טיפשות. אומרות, רגע, או כן או לא. אז כמה בנות אמרו, אנחנו לא מוכנות יותר. לבשו חיג'אבים, שזה הכיסוי, הרעלות של האיראניות, ואמרו, ככה, אז ככה. והתמיכה של ההורים, נו, מה כותבים ההורים בתמיכה? אנו בוגרי מוסדות הציונות הדתית שהולכים לאורו של מה, אני מצטט לכם, למדתי את זה בעל פה, של מרן הרב קוק זכר צדיק לברוכה. אנחנו שבחרנו בדרך של התערות בחברה הכללית, לא ניתן יד להחשכה הזאת וכו וכו. צודקות? כמה בלבול, כמה חוסר יראת שמיים ושכל ישר להכניס למכתב כזה את המילים הרב קוק, מרן הרב קוק זכר צדיק לברכה. איפה הלכנו? אבל אם אנחנו לא קשורים חוליה בשרשרת הדורות, ואנחנו לא נאמנים לשולחן ערוך, הרמב"א, לארי הקדוש, לרב קוק עצמו, אז למה לא? באמת למה לא? אם כל יום וחצי מאתרים את האתרים של הציונות הדתית, כותרות כמו כבוד למגזר, פלוני אלמוני נהיה טייס. אני עוד לא ראיתי. כבוד למגזר. פלוני אלמוני סיים את השס. וזה בלבול עצום. וזה נובע מההבנה שאני חוליה בשרשרת. שאני צריך לגדול. אני לא גדול. רב שמעון שקו בהקדמה לספר שערי יושר הביא דברים שמופיעים בגמרא בבא קמא, סוגיה של זה נהנה וזה לא חסר. שם אחד המוראים שואל את אחד המוראים, תסביר לי משהו. אז הוא אומר, אין בעיה, רק תעשה בשבילי שירות, תשמש אותי. קח את הסוודר שלי מפה לשם. זה נראה מוזר מאוד. הוא בסך הכל רוצה ללמוד תורה, מה אתה, לשון החבר'ה, מסנג'ר אותו. אומר רב שמעון שקו, יסוד עמוק מאוד בגישה לתורה. העניין הוא שבדבר שצריך עיון ויגיעה, תלוי עיקר הדבר אם מתלמד מאמין במעלת המלמדו. אבל אם דברי המלמד קלים בעיניו, לא שווה לו להתאמץ לעמול עליהם, אז יניחם או יבטלם בליבו ודיו. אני יושב ולומד עכשיו גמרא. כמה אני אשקיע בהבנת הסוגיה? כמה אני אשקיע בלתרץ את הרשב"א? תלוי בשאלה, כמה אני מאמין שהרשב"א הוא חוליה בשרשרת ואני שומע דבר השם? כמה אני מאמין שיש פה רוח הקודש שמדברת מתוך גרונם של הרמב"א ושולחן ערוך? או כמה אני מרגיש שמה לי רשב"א, מה לי הרב קוק, מה לי בוב ספוג? אותו דבר. אבל זה שם, זה מונח לפתחנו. היום, אני לא יודע אם אתם יודעים, אתם בטח יודעים, אתם בוגרי ישיבות התיכוניות. כשאני למדתי בישיבה תיכונית, בקום המדינה, נבחנו בגרות בגמרא בי"א בי"ב. כל שנה, בי"א ובי"ב, נבחנו על 20 דפי גמרא בעל פה, רש"י ותוספות. מה זאת אומרת נבחנו בעל פה? באת עם הגמרא,
היה מולך בוחן חיצוני ממקום אחר, והוא היה אומר לך, שואל אותך שאלה מפה, שאלה מפה, שאלה מפה, שאלה מפה, אתה צריך לענות 20 דף גמרא רש"י תוספות. נוסף לזה, אתה צריך לתת לו חבורה, 5-10 דקות, להתפלפל איתו על איזה סוגיה. אתה יכול לבחור סוגיה, ולתת שם איזה פלפול בראשונים ובאחרונים. כיתה י' א' י' ב' בישיבה תיכונית, נתניה לא, עכשיו תגידו, הישיבה לצעירים, או אני לא יודע מה, עם גוזמבות, כלום, חבר'ה אירוניסטים מהקניון. זה היה כל אחד, לא היה, לא כולם קיבלו 100, אבל בסוף זה היה, לא היה פחות מזה. בעצם בישיבה התיכונית, נגיד, לא היה פחות מאנגלית 4 יחידות, 3 יחידות זה. לא היה לא אפשרו את זה בכלל. ולא היה משהו חוץ מבגרות בגמרא, זה היה מסלול, זה לא 4 יחידות, 5 יחידות, כן, לא. היום מה קורה? אין. יש מסלולי תושב"א, כל מיני מיקודים, תקראו פה איזה שוט מעניין מאתר כיפה, תקראו איזה מפה משם, בוא נעשה, כלום. לא נעים להגיד, זה לא רק בגלל התלמידים, כנראה גם הרבנים לא יודעים מי יודע מה. אז, עכשיו, תיקחו את זה לעולם החרדי. בחורים ל-14-15, בישיבה קטנה, מה שנקרא. 14-15 זה יוצא כיתה ט"י, משהו כזה. לומדים, גמרא, ראשונים. מה, יותר חכמים מבחורים בישיבה תיכונית? בחורים בישיבה תיכונית, אותם בחורים שלא נבחנים על דף גמרא, ועושים להם משניות, וכמו בנות, הם עושים 5 פיזיקה. תסבירו לי. אלא מה? 5 פיזיקה זה מובן. 5 פיזיקה זה הגיוני. אני אמרתי את זה בשיעור שלי, שיעור א'. אצלנו בישיבה תיכונית לא עלה על דעת אף אחד שיהיו מורות. ישיבה יהיו מורות? מ-9 בבוקר עד 1 למדנו גמרא, מ-2 עד 6 לימודי חול, מ-7:30 עד 9 סדר ערב. ישיבה תיכונית, עוד פעם, אני אומר לכם, ישיבה תיכונית הכי תיכונית שיש. היום, אם הוא לומד 3 שעות בשבוע גמרא, הוא מרגיש שהוא בישיבה תיכונית, מה זה אש? ובישיבות הכי טובות, הכי נקרא לזה דוסיות, יש בנות שמלמדות. הבלבול בנקודה הזאת של הקשר וההבנה שאנחנו חלק משרשרת הדורות, הוא מכלה בנו כל חלקה טובה. כל חלקה טובה, שיהיה ברור. ויש אנשים שהם תוצרת את המקומות האלה, צמחו אחר כך, והם תופסים מקום בהנהגה הרוחנית של מי שומע את דברם, ויש פסקי הלכה מבולבלים, נטולי יראת שמיים, שלא פוגעים ולא נוגעים בעולם ההלכה, חוץ מלחלוק על הראשונים. צריך לדעת שאנחנו פה מבקשים לנגן מנגינה אחרת. ישיבה שקוראת לאנשים לגדול, ישיבה שמרגישה שמה שהיא לומדת זה ממקור הקודש של הר סיני, של הקדוש ברוך הוא, שמבקשת את רוח הקודש שיהיה בתוך בית המדרש, שמבקשת את המנגינה של חיבור לשרשרת הדורות, של כבוד תלמידי חכמים, שכן מעניין אותנו מה הם אומרים, שמטריד אותנו מה הם חושבים. זאת השאיפה. והבלבול שקיים היום, אנשים חייבים לתת את הדעת עליו. כי הוא מחלחל, הוא מקרסם. בסוף אנחנו מגיעים לזה שאנשים לא יודעים מה נכון ומה טוב. אנשים לא יודעים מה שורת ההלכה, מה שורת הדין. דברים מעוותים נהפכים לנורמה.
במוסדות שלנו, ביישובים שלנו. יש תופעות, בעיקר בקשרים שקשורים לבנים בנות, אבל לא רק, שהופכים להיות נורמה. אם פעם היה דיונים עמוקים וארוכים על השאלה אם מותר לצאת לחוץ לארץ, אני זוכר, הוא בבני עקיבא ויכוחי, והוא מביא פוסק פה זה, הוא פוסק... היום זה דבר שבשגרה, שבסוף כיתה י"ב, אנשים נוסעים לטיול. אני לא אומר מותר אסור. אני שואל האם מישהו בכלל מתלבט ושואל את עצמו, מה לך אומרת? זה מעניין אותנו? וזה אומר שאנשים, זה מגיע לבורות נוראית בהלכה. כשרות, אנשים לא יודעים. מושגים פשוטים. אנשים מגיעים, מגיעים לישיבת הסדר. מה זה חלב נוכרי? מה זה פתח נוכרי? מה זה בשר חלק? איפה למדת? איפה אתה גדל? שמיטה. מה אנחנו נוהגים? עוצר בית דין, יתר מחירה, יבול נוכרי. זה א' ב', זה אוכלים כל יום בצלחת. איך יכול להיות שבחורים לא יודעים? בורות שנובעת מאיזו עקרות רגשית וקשר לתורה, למסירת התורה. צריך לעשות בזה תיקון. אנחנו חרטנו את זה על דגלנו, זה בכותרת, זה בכניסה. אנחנו חוליה, אנחנו לא המצאנו את הגלגל, אנחנו לא תורה חדשה, אנחנו לא רפורמה, אנחנו לא מודרניים. אנחנו קשורים למשה רבנו, להר סיני, למתן תורה, לריבונו של עולם. רוצים להיות כאלה. מה שזה אומר לנו, אכפת לנו. יש צדדים אחרים, אנחנו נדבר, הבאה, פסקה הבאה, שפה חדשה, ישנה, נסביר בדיוק איך בונים את הדברים שיהיה להם כלים גם פה במציאות. אבל קודם כל, אכפתיות, היראת שמיים. הגאווה שאני חלק משושלת הדורות. אני לא מתבייש באיך שאני נראה. אני לא מתבייש בכיפה שלי, ולא מתבייש בציציות שלי, ולא מתבייש בפאות שלי, ולא בזקן שלי. אני רוצה להיות דומה למשה רבנו. כן, זה מה שאני רוצה להיות. זה השאיפה שלי. אנחנו קוראים על האבות, כל ספר בראשית, זה לחנך אותנו, מעשה אבות סימן לבנים. יש מישהו שחושב שיכנס אב אברהם אבינו לבית המדרש, הוא יזדהה איתנו או לא? הוא יגיד אלה הם בניי? מה הוא יגיד אברהם אבינו? צריך לעניין אותנו. זה צריך להיות אכפת לנו. זה צריך להוביל אותנו בתפיסת החיים שלנו והמציאות. ובעזרת השם, נמשיך הלאה, נתקדם עוד צעד ועוד צעד. ננחיל את זה בלבבות, ננחיל את זה בקירות, ננחיל את זה בלימוד, בתפילות. ונשמיע קול צלול וברור שרוצה להיות מחובר ורוצה להמשיך הלאה בעזרת השם לאורך כל השנים טובות. כל טוב.